Okay, Tom, how is name? Tillim of the day, Mizmor Kuf Lamed Vav. Min Hana, Shmin Hashira Shem today at 4:15. Omer Maran, the same way that a person cannot have any Hana'ah from food or drink before he makes Beracha, so too, a person cannot have any hana'ah from smelling before he does beracha. As כמו שיש ברכה על אכילה ושתייה, so too, there is ברכה also for the ריח, for the smell. אומר מרן, תקנו חז"ל ברכה לכל מין, Hazal will metake bracha for each and every one. Yesh etz that has a smell. Ad mebarachim alav oreya atzeh besamim. Yesh asavim, grass. Az alav mebarachim oreya esveh besamim. Veyesh perot that they smell good. Mebarachim alayhem anoten reyah tov baperot. Agav, if somebody במוצאי שבת בהבדלה אין לו בשמים אין לו בשמים he can take a lemon scratch the lemon ובמקום ברכת עצה בשמים או עז בשמים או בני בשמים מברך הנותן ריח טוב בפירות זה גם כן עובד as long as אתה מברך על ריח that's good enough עכשיו אומר מרן ככה אסור להנות מריח טוב עד שיברך קודם שיריח. שמעו מה כתוב. הרי אנחנו יודעים, פורפול כתוב להשם הארץ ומלואה, וכתוב השמיים שלם להשם הארץ נתן לבני אדם. זאת אומרת, פול before you eat, you have to make ברכה. הריח, איפה כתוב שצריך לברך? כמו דמרה, כל הנשמה תהלליה. הללויה. מה זה כל הנשמה תהלליה? שאפילו נשמה תהלל על הנאתה. There is something שהנשמה נהנת. When we eat, so it's something that goes into the body. When we drink, it's something that goes into the body. אז אוכל ושתייה שייך לגוף. אבל ריח לא שייך לגוף, שייך לנשמה. So, כל הנשמה תהלל, yeah. זאת אומרת, even an item that הנשמה has הנאה, צריך להלל את הקדוש ברוך הוא. ואיזה דבר זה? זה ריח. So, ריח has also חיוב, that before you smell, צריך לברך עליו. And why is it? Because that's הנאה that the נשמה gets. And why it's so special about the נשמה? חזר תלס, שהריח מרחיב הלב ומחדד השכל והמוח. שמעתם? נגמרה בגלל מסכת יומה שוולד החכמים said, the wine and the בשמים, that's what made my brain sharp, memory. זה איך זה? זה מועיל. הריח מועיל להרחיב את הלב ומחדד השכל, it sharpens also the brain. אז כשאני מריח, who gets the הנאה? The נשמה. That's why there is no ברכה חרונה for בשמים. By food, יש לך שיעור כזית, יש לך שיעור של רביעית. בריח, there is no ברכה חרונה. למה אין ברכה חרונה בריח? כי אין לזה סוף. אין לזה סוף. בפול, אחרתה, אתה מרגיש מלא. אבל ריח אין כזה דבר. אתה יכול למשל כל היום להריח כל מיני רוחות, ואתה אף פעם לא שבע. That's why there is no ברכה אחרונה for the ריח. But there is ברכה ראשונה for the ריח. אדם מגיע ורוצה להריח, but he doesn't know אם יש ריח. מותר להריח, ואחר כך לברך, בוודאי. But you know, usually, אתה מברך over העשייתה, you don't eat and then make ברכה. First make ברכה and then eat. אבל עדיין יכול אצל בשמים
אתה לא יודע, יש לו ריח, חולימה, מה הסיפור? So you want to take it and you want to rub it and smell it. מותר לעשות ככה, והריח, לראות שיש ריח, ואז הוא מברך את הריח, ואת הבשמים, או את הבשמים, את כל מצוות, יום טוב, שבת שלום.